הוא נכדו של אמין טריף, המנהיג הרוחני של הדרוזים במזרח התיכון, גדל מילדות כאיש דת וחונך לפי הדת והמסורת הדרוזית. לאחר פטירת סבו מונה למנהיג הרוחני במקומו. הוא משמש כיושב ראש המועצה הדתית הדרוזית במשרד המשפטים ונשיא בית הדין הדרוזי לערעורים. במלאת 70 שנים למדינה, אנו מארחים מדי ערב דמות שסיפורה שזור בקורות המדינה, 70 פנים, עם השייח מוואפק טריף. מיד. שלום לשייח טריף. שלום לך. מה שלומך? ברוך השם. ברוך הבא. תודה. ביקשנו ממך, כמו שאנחנו מבקשים מכל אורח שלנו, להביא חפץ יקר לליבו, שמסמל משהו בעבורו. מה בחרת להביא? כן. בחרתי להביא שלושה דברים. החפץ הראשון, שזה הקמיע, שכמעט אני כל הזמן מסתובב איתו, ומי שכתב את זה, הסבא המנוח שייח אמין טריף, ותמיד הוא נשאר איתי כל הזמן. זה קמיע שהוא הכין עבורך? כן, קמיע שהוא הכין, וכמובן דברי אלוהים, דברי ברכה, ואני מאמין שזה שומר עליי ועל המשפחה. ומה הבאת לנו עוד? כמובן זה המחזיק, שזה... מחזיק מפתחות? מפתחות, שזה דגל הדרוזים, מהצד השני, קבר יתרו, התמונה של קבר יתרו, המקום הקדוש ביותר לעדה הדרוזית, ועוד קמיע, שזה בזמנו במלחמת לבנון השנייה, החיילים התקשרו, אמרו, אנחנו רוצים קמיעים, ואז שלחנו לכל הגדוד הדרוזי, קמיעים, לכל חייל, לקח קמיע כזה אחד, ובזמנו הגדוד שהיום פורק, הגדוד הדרוזי פורק, וכל החיילים הדרוזים השתלבו בכל יחדות צה"ל, אבל בזמנו במלחמת לבנון השנייה, הם היו מהראשונים שנכנסו ללבנון, נלחמו, נכנסו הכי עמוק, ויצאו אחרונים. יצאו אחרוני החיילים משם, שיצאו, אנחנו ערשנו להם קבלת בנים בדבריה, הם הגיעו לגינוסר ביחד עם מנהיגי העדה, עם ראשי הרשויות, קיבלנו את בניהם שם. אחרי זה בא כמובן המגד ביחד עם הקצינים אליי לג'וליס, הביאו גם משהו ככה למזכרת מהגדוד, והודו, ברוך השם, נכנסו ויצאו, אף חייל לא נפצע, אף חייל לא נהרג, וקיבלו צלש, בזמנו צלש מהרמטכ"ל על העולם במלחמת לבנון השנייה. יש אמונה, יש אמונה חזקה בתוך העדה הדרוזית בקמעות? ודאי, במיוחד שהקמיע הזה, מי שכון אותו, מי שכתב אותו בכתב ידו, הסבא המנוח שייח אמין, ואנחנו הכנו לכל החיילים באמת, וגם חיילים אחרים שהיו איתם גם קיבלו אחד כזה, גם הכנו להם איזה משהו ארנק אישי לכל אחד מהעדה שנשאר איתו ו... נשמור עליו. כן. אני רוצה רגע לשאול אותך עליך, ברשותך. תודה. אתה בעצם, כמו שאמרת, מגיל 13-14 מלווה את סבא, צמוד לסבא, אבל החינוך שאתה מקבל כדי להפוך להיות מה שאתה היום, כדי להפוך להיות המנהיג הרוחני, מתחיל בשלב הרבה יותר מוקדם, נכון? ברור, אנחנו התחנכנו על ידיו של הסבא המנוח מגיל מאוד צעיר. מה מותר, מה אסור, כל הדברים האלה, ערכי הדת, ערכים, כל מה שקשור כל מסביב. כל הילדים במשפחה? כל הילדים, וכל הנכדים, ואפילו הוא היה תמיד עושה איזה מין ישיבה כזאת של ביחד, ומסביר לנו ואומר לנו שהיינו ילדים קטנים. מה היה הכי חשוב לו להעביר לך? כמובן אני לא התכוונתי להיות אחריו. אני קיוויתי שהוא ימשיך וינהיג את העדה. אבל כמובן למדנו מחוכמתו. כל חוכמתו היא נר בפנינו. אנחנו הולכים על מה שהשאיר לנו. הוא תמיד דגל בעקרונות של שלום, של אהדה, של אהבה. פתר את הבעיות בדרכי נעם, דרכי שלום. לא האמין באלימות.
אפילו בטרון בעיות עם המדינה וסכסוכים ובכל מקום, הוא אמר בדרכי שלום, בהדברות, בדרכי נועם, פותרים בעיות. אתה זוכר? ככה אני מאמין. הוא נפגש עם אנשים מאוד מאוד חשובים, סבא, נכון? ודאי. ראית אותו בחלק מהמפגשים האלה? כמעט ברוב המפגשים. ספר לנו על אחד או שניים מיוחדים. למשל עם מנחם בגין, זכרו לברכה. הוא היה מהפנט את האנשים. שיושב איתם, מדבר איתם. בוא תזכיר לנו מה היה בביקור של סעדת בארץ. שהגיע סעדת לארץ וקיבל אותו בניו, הסבא, כמו כולם, שהוא הגיע לסבא, הוא עמד דום. הסבא דבר איתו, אמר לו, ברוך הבא, באיש השלום, בארץ השלום. ודיברו ככה כמה רגעים של עמד ודיבר. דיברו על המפגש הזה בכל התחנות, בכל האתרים במדינות ערב. באמת היה לו משהו מהפנט. מי שמגיע לו, כן. איך מוכרים? מי יהיה היורש? כמובן אנחנו במדינה דמוקרטית. היום, היום השתנו דברים. גם בתוך העדה הדרוזית? כן, כן, כן. בזמנו הסבא כמובן המליץ. ואמר עליך? כן, ואמר לאנשים, לא בפניי, כמה שכם, ואמר להם, ויותר מדי, והרבה אנשים אמר להם, והמליץ. אבל אחרי זה, כמובן, היום יש גוף בוחר, יש מועצה דתית, מורכבת מ-75 שכם, מכל הכפרים, שכמובן, יש 30 של מנהיגים, שכמו, זה נקרא סייס, הסייס הוא כמו רב ראשי של כל כפר או כל עיר, שהם 30 ועוד 30 שנבחרים על ידי ראשי הרשויות ומועצת הרשות, ועוד 15 שכם שהשר הממונה שהיום הוא שר הבנים, בוחר אותם על מנת לעשות איזונים בכל כפר וכפר. למשל, אם ניקח דלת קרמל, יש בה 6 בתי תפילה, אז 6 סייסים, ועוד 3 נציגי המועצה המקומית, אז 9. וניקח ירקה, שהיא כמעט דומה לדליה מבחינת התושבים, אז בירקה יש בית תפילה אחד ועוד 3 נציגי הכפר, אז השר בא ומוסיף לירקה עוד 4 או 5 על מנת לעשות איזונים בין כל הכפרים. כן, והגוף הזה כל 5 שנים מתכנס, כמובן הוא מתכנס יותר, אבל כל 5 שנים יש בחירה מחדש. וכשהודיעו לך שבחרו בך, מה הרגשת? כמובן, אני הודיתי לאלוהים והודיתי להם, ואנחנו ממשיכים באותה דרך. כמובן, אני מתייעץ עם כולם, אני שואל את כולם. לא רק אנשי הדת, כמובן. יש, ברוך השם, יש מנהיגים בעדה הדרוזית. היום יותר קשה להנהיג את העדה הדרוזית במדינת ישראל על רקע מה שקורה במזרח התיכון, על רקע ההתפרקות של סוריה. המצב מסביב מאוד השתנה, וגם המצב של האחים הדרוזים שלכם. נכון. המצב מאוד קשה. במיוחד בסוריה, במיוחד לאחים שלנו. הדרוזים בסוריה, יש איזה 1,000,000 דרוזים בסוריה. אפילו יותר, שהם גרים ב4 מקומות. המקום הכי גדול והכי מאוכלס זה הר הדרוזים, שמבחינת שטח הוא כמו שטח של לבנון. זה שטח ענק. יש שם איזה 600-800, בין 600-800 אלף דרוזים. בהתחלת האירועים כמובן התקרבו דאעש כמעט וניסה להיכנס להר, אבל ברוך השם, כמובן עזרנו הרבה. אנחנו עשינו מסע גם התרמה בכל הכפרים הדרוזים, מבחינת כסף, כי בהר היו איזה 200,000 פליטים גם, מחוץ לעדה, מוסלמים ונוצרים ועלווים, מיעוטים גם, שהלכו להר על מנת מכל הבלגן שהיה שם. גם עזרנו לאחים שלנו שם. היו לנו גם הרבה מפגשים עם מנהיגים כאן בארץ, ו... אבל איך הצלחתם אתם, באופן הזה, לחסום את ההגעה של דאעש? כמובן שנעשו הרבה דברים. אתה יכול לשתף אותנו? דברים מאוד חשובים. אולי עוד 50 או 100 שנה, או שידברו על במקום ה-70, ידברו על 150, אולי מישהו יגיד מה שהיה. קיבלתם סיוע ממדינת ישראל?
כמובן, המדינה התייצבה לימין העדה, בלי לפרט, כמובן, ואנחנו נפגשנו עם ראש הממשלה, שר הביטחון, הרמטכ"ל וכל גורמי הביטחון. למשל, אמירה אחת שווה מיליונים, אמירתו של מפקד חיל אוויר, שהתארח אצלנו ואמר שידע כל העולם, כמו שאנחנו יודעים להגן על היהודים, אנחנו גם מחויבים להגן על הדרוזים בכל מקום. וזה עשה הד מאוד טוב, וזה הרתיע, הרתיע. מה מצבם של הדרוזים היום בהר הדרוזים? המצב בכל סוריה, חוסר ביטחון כמובן, חוסר ביטחון, ביטחון אישי. הדרוזים, מצב הדרוזים, בוא נגיד, יותר טוב מאחרים. כמו שאמרנו, יש ארבע מקומות. הם בסך הכל מקורבים למשטר של אסד, כן, נכון? כן, הם מקורבים, נכון. יש, יש, יש גם חלק ככה וחלק ככה. יש חלק שהוא מתנגד. המצב הכי בעייתי היה בחדר, שכל המאורעות שהיו בחדר בזמנו. בכפר חדר שליד הגבול עם ישראל. בכפר חדר שליד הגבול. ועל זה אנחנו מאוד היינו מודאגים, ותמיד דיברנו ואמרנו, אנחנו היינו מאוד ערים לבלגן, או שלא רצינו שישראל או הצבא יתערב, אבל אנחנו ביקשנו שיזהירו את כל גורמי הטרור שנמצאים שם, במיוחד ג'בהת א-נוסרה, שבסופו של יום הם אויבי המדינה, הם אויבי המדינה ואויבי הדרוזים. אז בגלל זה אנחנו, היה לנו, בוא נגיד, לא ויכוח, דרישה מצהל ש... ימצא את הנוסחה המתאימה ויזהיר את כל ארגוני הטרור שם, שלא יעשו טבח בחדר כמו שעשו במקומות אחרים. אבל לצערי גם האירוע האחרון לפני חודש וחצי, שהכניסו מכונת תופת והרגו 18 איש מהכפר הזה, עד שבאמת צהל התערב ואמר להם עד כאן, אם אתם תמשיכו אנחנו נתערב. כן. המקום הבעייתי השני, שזה ליד חלב, ליד אדליב, יש שם 18 כפרים שהם היום מנותקים מסוריה כמעט. מי ששולט שם, ג'בהת א-נוסרה, ומצבם מאוד קשה. שייח טריף, ברשותך, אנחנו עושים לרגע אחד הפסקה ומיד נשוב. יאללה, תגידי משהו. שתימהר. קם לי על הקו. אבל את צריכה לחייך. 3, 4. הצלמניה, סרטה טור הפרסים של תמר טל, מיד אחרי חדשות הערב. נשבעתי לא לבכות. יש כאן הכל. אפילו הילדה ששרה בבית הספר. שמע, זה מדמיע. אני מחפשת את הילדה הזאת. תן ללב שלך לנוח. לגמרי. פגישה עם רוני קובן, הערב ב-10. מקסיקו הפירית, מוצאי שבת, 9:45. הוא יתחקר. על מה אתה חושב עכשיו? על כלום. הוא יפרגן. אני אחמיא לך עכשיו, בסדר? הוא יפזז. הוא יגרגר. ירון. המנחה. מה שכל בית צריך בסלון. אתה יודע שהיה לי חלום אירוטי עליך פעם. אף אחד בטלוויזיה הישראלית אין עיניים כמו שלך. די, נו, באמת. הערב יהיו כאן עם ירון ברובינסקי, ראשון אחרי חדשות הערב. מה אתה אומר? איך אתם אוהבים את התרבות שלכם? מנוערת? מעובבת? תרבות. סוכן תרבות. בכל שני וחמישי. מעולה. לא, זה פשוט לא ילך. למה? זה סוכן. זה סוכן, זה אייג'נט, זה בונד, זה נחמד, אבל זה לא התוכנית. אז מה? פשוט, תודה. פשוט צלמו אותי מקשיב, כמו בתוכנית, ותשימו על זה קריינות. אוקיי. ובלי כל הדיבור הפומפוזי הזה. בסדר. ובלי המרטיני. אוקיי. קובי מידן הוא סוכן תרבות.
מחר ב-11. אוקיי, לא, לא, לא נראה לי שהבנתם אותי. חזרנו אנחנו היום בפגישה עם השייח מואפק טריף, המנהיג הרוחני של הדרוזים. שוב שלום לך, השייח טריף. אז לפני שיצאנו לשדירים, סיפרת לנו על המצוקה הקשה שממנה סובלים הדרוזים כרגע בסוריה תחת המשטר. אני רוצה דווקא להחזיר אותך לתקופת מלחמת לבנון הראשונה. ולדבר איתך על המצב של הדרוזים שם, במיוחד ברגע הנורא הזה של הטבח שביצעו הפלנגות בדרוזים. לצערי בזמנו המדינה אמרה בלבנון על הסוס הלא נכון. ישראל. ישראל. אמרו על הפלנגות. והפלנגות נתנו להם יד חופשייה לעשות כרצונם מה שהם רוצים בלבנון. אז הם נכנסו לשני כפרים דרוזים, שזה הבי ולבנאי, והרגו שכם, אנשי דת, נשים, ילדים. עשו טבח ממש בשני הכפרים, הכפרים האלה, עשרות הרוגים. זה היה משהו נורא, שכמובן בזמנו הסבא המנוח הלך היה שר ארנס אחרי שרון וביקש שר הביטחון. שר הביטחון, שר הביטחון. ומה היה שם במפגש? במפגש היה משהו מרגש. כמובן בפגישה הגיעו עם קפה, רצו לתת קפה לסבא, השר ארנס רצה לתת לסבא, סבא קיבל ושם בצד, אמר לו, אני לא שותה קפה. וזה מבחינתנו, מבחינת המנטליות, מבחינת יש לזה ערך מאוד מאוד מסוים ו... שלא לשתות קפה. שלא לשתות קפה. אז זה מביע על כעס ועל... אמר לו, למה? אמר לו, כי הפלנגות טובחים באחים שלנו בלבנון. ואם העניין הזה לא ייפסק, המדינה והצבא לא יפסיק את הטבח באחינו הדרוזים, אז אנחנו כאן... כמובן לא נהיה, אנחנו נכעס ולא נהיה מרוצים ממה שקורה. באמת ארנס פעל ועבד והפסיקו את המצב שם בלבנון. הגיע לסבא לבית ואמר תביאו קפה, הוא נתן לסבא קפה, אמר לו שייך, אתה יכול עכשיו לשתות את הקפה. העניין נגמר וברוך השם מצבם של הדרוזים היום יותר בטוח וזה מה שהיה. אפילו בזמנו שהצבא יצא מבחמדון, חמדון היה מבוצרת. וכולם העריכו שמרוב שנתנו להם תחמושת ואיך הדריכו אותם, אמרו שלושה חודשים של צבא מיומן יכול, אולי יוכל לפרוץ לבחמדון. אחרי שיצאו הצבא הדרוזים, תוך כמה שעות כבר חמדון לא הייתה קיים. ועשו אותם וגרשו את כל הפלנגות מהרי השוף ושחררו את כל הכפרים הדרוזים. איך הם שורדים היום בסוריה בכל זאת? הם הרי, למה, בסך הכל הם מקורבים לאסד והוא לא מצליח להגן עליהם או הוא לא רוצה להגן עליהם? המצב מאוד מסובך בסוריה. כמובן, יש בעיה של איך לשלוט. לשלוט בכל סוריה יש בעיה. אז למשל בהר הדרוזים בחרו שהם יגנו על עצמם. יש יותר מ-40 אלף צעירים שלא הלכו לצבא, ערקו, ואמרו אנחנו נשרת כאן, אנחנו נשמור על הר הדרוזים. יש להם נשק? יש להם נשק, יש להם נשק. אז הם מגינים על עצמם? הם מגינים על עצמם, אבל יש מצב של תוהו ובוהו. מבחינה שלטונית, יש חטיפות, יש חטיפות אנשים, יש סחר בסמים, יש סחר בנשק. אין דין ואין דיין כמעט במצב שם. בתוך מה שקורה בסוריה. נכון. אתה סומך על מדינת ישראל בעיניים עצומות? כמובן. ככה אני מצפה. ככה אני מצפה. ובשעת הצורך, אנחנו לא רוצים שחס, כמובן בעניין הסורי. אנחנו לא רוצים שהמדינה תתערב או משהו, אבל אם חס וחלילה יהיה משהו, אנחנו יודעים שיש לנו... השייח טריף, תסביר לי את מקור הברית ההיסטורית בין הדרוזים לבין מדינת ישראל. מאיפה זה מגיע? זה הגיע מיתרו ומשה. מיתרו ומשה? ודאי. לפני 3,000 שנה, שיתרו
הדריך את משה ונתן לו את העצות המפורסמות, שרי מאות ושרי חמישים ושרי עשרות, אמר לו איך להנהיג את העם. למען אמת היום הדמוקרטיה היא תפסה את המודל שנתן יתרו למשה, את ההיררכיה הזאת של תפקידים ולחלק תפקידים, להציל סמכויות לכל מיני אנשים על מנת לשלוט בעם. זה התחיל משם וזה נמשך, ואנחנו נשמור על הקשר הזה עם המדינה ועם העם היהודי. זה קשר מבחינתנו בל ינותק, אנחנו גאים בקשר הזה ונמשיך בו. ובכל זאת אני שומעת תלונות מהרבה מאוד דרוזים, שלמרות שהם באמת לוחמים אמיצים מאוד בצבא ההגנה לישראל, מדינת ישראל לא מספיק משקיעה ביישובים הדרוזים, התשתיות לא מספיק טובות, אנחנו אזרחים סוג ב'. לצערי אחרי 70 שנה של המדינה, אנחנו עדיין שואפים להיות שווים, שיהיה שוויון בין הכפרים הדרוזים לבין השכנים שלהם היהודים. אין שוויון? אין שוויון. עד עכשיו אין שוויון. איפה אתה רואה את הפערים? הצעירים סובלים, יש כעס, יש התמרמרות, יש אכזבה. אנחנו היינו מצפים מדינה שהדרוזים שירתו בה והיו לבני ברית. אני חושב, הדרוזים הם בני הברית היחידים בכל העולם שהלכו ללא שום תנאי עם העם היהודי ומדינת ישראל. ואני חושב שהמדינה הייתה צריכה להראות לכל העולם, אין עדה קטנה שהלכה איתנו, אנחנו נותנים לה הכל. שכל העולם יראה שאנחנו גם אפשר לחיות אחרת במדינה הזאת, עם מיעוט ועם מיעוטים, ואנחנו נהיה גשר לשלום, גשר לכולם, שכולם יראו, הנה אפשר לחיות אחרת במדינה הזאת. לצערי היום הצעירים סובלים, עניין הדיור, עניין תוכניות המתאר. יש 12 אלף בית היום בעדה הדרוזית שיש נגדם צווי הריסה, מתוך 40 אלף בית אב. זה אומר דרשני, שהם בנו על אדמתם הפרטית, הם לא בלשו לאדמת מדינה או אדמת מנהל. זה אומר דרשני, למה הגענו למצב הזה? חייל או קצין שחוזר לכפר ולא יכול לבנות בית על אדמתו הפרטית, כי ועדות הטכניון ש30 שנה התרשלו ולא הרחיבו ולא עשו שום דבר, עד שאנחנו התערבנו. לצערי אני מעורב בכל דבר, עירבנו היועץ המשפטי לממשלה, סגן היועץ המשפטי לממשלה ארז קמיניץ, ועשינו הרבה ישיבות שזה גם לא תפקידם, את ראש הממשלה, את השרים, ועל מנת ללחוץ ולמצוא פתרון לעניין הזה. לבעיה של הבנייה. כן. מה זה עושה לצעירים? כשאתה אומר שהצעירים כועסים על המדינה, מה זה עושה להם? הם מתחילים לתמוך במדינות אחרות? לא, חס וחלילה. ברוך השם, היום אחוז הגיוס לצהל 85%, שזה יותר מהיהודים. היהודים זה 70% ומשהו. אחוז המשרתים בקרבי, איזה 65%. אצל היהודים זה 40%. אבל יש כעס, יש תסכול, יש אכזבה. הוא בטח עוד יותר גדול, בגלל שהם משרתים בצבא. נכון. ובגלל זה הכעס כל כך גדול. נכון. אני רוצה להספיק עוד לדבר איתך, ברשותך, אם כבר אתה מכבד אותנו בנוכחותך, על מה שתוכל לספר לנו על עיקרי האמונה הדרוזית. מה שאפשר לספר. כן. כמובן, הדת הדרוזית שנוסדה לפני 1,000 שנה, מאמינים באל אחד, מאמינים בנביאים, אסור לנוף, אסור להרוג, לדבר אמת, את כל הערכים. עשרת הדיברות? ודאי, ודאי, עשרת הדיברות. אתם מאמינים בעשרת הדיברות? כן, מאמינים ומאמינים כמובן בכל הערכים, זכויות אישה, זכויות משפחה. למשל, מה שנותנים היום בבתי המשפט לאישה, אנחנו נתנו את זה לפני 1,000 שנה. מה למשל? חצי ממה שמגיע לגבר, האישה מקבלת אצלנו על פי דת. באמת? כן, ודאי. זה אנחנו נותנים לפני 1,000 שנה. זה היה העיקרון. האישה בשבילנו משהו קדוש, בגלל זה אסור, יש רק נושאים, אין אישה אחת, ואסור יותר. כן. בגלל הכבוד שרוחשים לנשים? ודאי. בגלל זה נושאים על אישה רק אישה אחת. רק אישה אחת. זה... ומאיפה מגיעה האמונה בגלגול נשמות? זה עניין... אצלנו הדת יותר היגיון. יותר... היגיון? היגיון, ודאי. גלגול הנשמות, בוא נגיד, שזה אחד
דברים ש... לא כל כך מדברים עליהם, אבל אם את שאלת, למשל, ילד קטן שנולד ונפטר בין 4-5 שנים, ועל מה אלוהים מתחשבן איתו? מה הוא עשה? מה הוא עשה? אז גלגול אחר, גלגול אחר, וכמו אנחנו מאמינים, מי שנפטר הוא גבר לגבר, אישה לאישה, כן. כלומר, אתם מאמינים שנשמתו של אותו ילד קטן תתגלגל בגופו של אדם אחר? נכון. אתה ראית מצבים כאלה? הרבה. מה למשל? יש הרבה סיפורים בעניין הזה, שמישהו שנפטר, אפילו לא רק אנחנו מסברים, יש הרבה חוקרים בכל העולם שחקרו את התופעה הזאת, מישהו שנפטר ואמר, אני הייתי במקום הזה ועשיתי את זה. למשל, ילד שהיה טייס ונפל טייס סורי, נפל בכנרת, הוא עכשיו נולד כאן בישראל, והוא מספר את הכל, איך נפל, איך זה. מה זאת אומרת נולד בישראל? בגוף של ילד ישראלי? כן, דרוזי. אתה ראית את זה? כן, הוא מכיר אותו. אתה ראית את הילד הזה? כן. ואיך ידעת שזה הטייס הסורי מדבר? הוא סיפר את הסיפור שלו, איך הוא יצא ואיך הוא... הילד עצמו סיפר את סיפורו של הטייס. נכון. ואתה ראית את הדברים האלה. נכון. השייח טריף, הממשלה הנוכחית במדינת ישראל, עושה בשבילכם מספיק? לצערי, כל ממשלות ישראל לדורותיהם לא עשו מספיק לדרוזים. אנחנו, כמו שאמרתי, מצפים מכל הממשלות בישראל והממשלה הנוכחית לעשות יותר לצעירים, לחיילים הדרוזים. אבל איך אתה מסביר את העובדה שאתם תורמים כל כך הרבה לצבא ובכל זאת לא משקיעים בכם מספיק? כנראה, בסופו של דבר הם מסתכלים עלינו לפי הקולות, לא לפי האיכות. לא לפי מה שאנחנו נותנים, לצערי. כנראה הפוליטיקה משחקת תפקיד כאן בעניין הזה. אני מצפה מהממשלות ישראל, מכל ממשלות ישראל, שיתנו לעדה הדרוזית מה שמגיע לה באמת, ושכל העולם יראה שהנה, אנחנו עדה קטנה שתמכה במדינה והלכה עם העם היהודי, נותנים לה הכל. גם אם יש קבוצה של דרוזים ברמת הגולן שמצהירה על עצמה שהיא נאמנה לסוריה ושהיא נאמנה לאסד ולא למדינת ישראל. הדרוזים כמובן בסוריה הם נאמנים לסוריה, בלבנון נאמנים לסוריה. אני מדברת על הדרוזים ברמת הגולן. הדרוזים ברמת הגולן מצבם מאוד עדין, מצבם שונה. יש חלק שכמובן הם רואים בעצמם כסורים, שדיברו כאן בישראל מנהיגים וראשי ממשלות ואמרו אנחנו אולי נחזיר, אז מה את מצפה מהם? כן, אבל הם כבר יודעים שלא יחזירו את רמת הגולן, אז למה הם נאחזים באזרחות הסורית? הם לא נאחזים, הם כאן תושבי המדינה והם מתנהגים כמו כל תושב במדינה, אבל יש... הם לא עושים כלום. עובדה שהחיילים מסתובבים ברמת הגולן, בארבעת הכפרים, בלי נשק. מסתובבים והולכים ועולים ונכנסים לבתים, נכנסים למסעדות. שום אבן לא נזרקה על חייל ישראלי שם ברמת הגולן. אתה חושש שיקרה לעדה הדרוזית בעתיד מה שקורה להרבה מאוד קבוצות דתיות, שלאט לאט הילדים מתרחקים מהדת, מתרחקים מהאמונה, יש תהליך של חילון בהרבה מאוד קבוצות דתיות? זה מדאיג. זה קורה אצלכם? מעט מאוד. אנחנו מנסים לשמור על זה. אנחנו תמיד אומרים ומבקשים ועושים הרבה בבתי ספר, לא רק בתי ספר, למשל לוקחים כיתות מכיתה ח' עד י' ב' בעמיים שלוש לקבר יתרו עם הרצאות של ערכים, של דת, ומנסים גם לפני גיוס לדבר עם הצעירים שידעו מאיפה הם יצאו, לאיפה הם חוזרים. אנחנו מנסים לעשות הכל על מנת שלא נלך לאיבוד. כדי להשאיר אותם בתוך הקבוצה. נכון. בתוך העדה הכל כך נכון. מיוחדת הזו. השייח מואפק טריף, אני מאוד מודה לך שבאת אלינו. תודה רבה לך. תודה.